העולם עגול ופתוח, עננים בסף הולכים, אם נתן בדיים נגיע, עד סופו של הלו! אתה הורה מלווה או הורה נגרר? תן ליהנות מהנוף! די להסתרך מאחור, נו. אני לא מסתרך מאחור, זה אתם מסתרכים מקדימה. תגיד, בשביל מה בנו רכבל? בשביל מה? רכבל זה לשוודיות. ערכים לומדים דרך הרגליים. למה, לשוודיות אין ערכים? לא. אבל ישנם רגליים. מה? מה? נו בחייך, תגיד, מה אתה מחפש עכשיו תנאים אידיאליים? למה, אתה לא? אני מורה, אני רגיל בלי. אז תתרגלים. על מה אתה מדבר? בנק דיסקונט. בנק שלך, שמענו. מעכשיו גם מורים ובני זוגם יכולים לקבל בדיסקונט תנאים אידיאליים, ממש כמו עובדי מדינה, בעמלות, בקווי אשראי, בהשקעות, במשכנתה מסובסדת, וזאת רק ההתחלה. למעבירי 2 משכורות בחשבון משותף. אבל למה טיול שנתי זה תמיד בעלייה?